לפעמים מעשה יכול להיראות מעשה אכזר, אבל רבותיי, זה המעשה הכי טוב שיכול להיות בעולם. זה מעשה הכי רחמן שיכול להיות. אמרתי לכם, בן אדם יכול להיכנס לבית חולים בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, ולראות בן אדם אחד, דרך הרופא קוראת לו את הרגל. מה שמך? רוצח, תעזוב לו את הרגל! אם הוא לא יראות לו את הרגל, בר מינן יש לו נמק, זה יעלה לו לכל הגוף, הוא ימות, הרופא הזה מציל אותו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה אחרת. מישהו בא אליך, אומר לך שצריך להוריד לו את הרגל, ואתה יודע להוריד לו את הרגל, והוא אומר לך שתוריד לו את הרגל, כי אם לא הוא מת. אתה אומר, אני לא מסוגל, אני לא מסוגל. אני רחמן. הוא רחמן, הוא אכזר. הוא מרחם על עצמו ומתאכזר על חבר שלו. אבל תארו לעצמכם רבותי, אחד כמו אברהם אבינו שכבש את רחמיו, והיה לו רחמים גדולים על הבן שלו, אבל לכבוד השם יתברך הוא כובש את הרחמים, שם אותם בגניזה. עכשיו אני אעשה מה שהשם אמר. זה אריה, זה אחד שלא עושה חשבון לכלום, רק לאמת האמיתית האבסולוטית, מה צריך לעשות זה מה אני עושה. למה לעשות חשבון יותר מדי לבני אדם? אתה רוצה להתפלל? תתפלל. אתה צריך לברך, תברך. מים אחרונים, מים אחרונים. אתה צריך לשאול אם האוכל כשר, תשאל, כשר. כמובן, בלי לפגוע. אתה יכול לקחת אותו לצד, לא ליד כולם. יש כאלה, אין להם טק. תגיד, זה כשר פה? אתה משוגע. נלך לפינה. מה אפשר, מה לא אפשר, מה אפשר? תהיה נורמלי. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, בואי נה, זה בנפשך. זה בנפשך. אני אשאל אותך שאלה. אם הבן שלך חלילה היה חולה במחלה כזאת שלא נדע, מחלת צליה כמדומני, יש ילדים שאסור להם לאכול במבה, אסור להם לאכול, הם שנייה מתנפחים, הם יכולים למות. היית מתבייש לשאול, תגיד לי, יש בפנים החומר הזה? גלוטן, כן. תודה רבה, גלוטן. תגיד, יש בפנים? לא, אני מתבייש לשאול. מה, אתה תקריב את הבן שלך על המזבח של הכבוד שלך או שתקום? אתה תקום על ארבע, ואתה תשאל, ואתה תחקור ותדרוש לראות אם זה בסדר. נו, ו? למה בדברים אחרים לא? גדול המחטיא יותר מן הרוגו, איפה זה? שם נרדמנו בשמירה.